שם לכל תלמידי איזי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 16. אז נתנו לנו ש-X שווה ל-3 בחזקת K, K הוא מספר חיובי ושלם, כמה מחלקים שונים, כולל 1 ו-X עצמו יש ל-X, אז נניח ו-K שלנו יהיה 2. אז X שווה ל-3 בחזקת 2, משמע 9. עכשיו בואו נבדוק את התשובות. אז כמה מחלקים שונים יש לתשע? אז יש לנו 1, 9 ו-3. כלומר, בסך הכל 3 מחלקים. אז K שווה ל-2, וזו לא התשובה. 3 בחזקת K ייתן לי 9 מינוס 1, שזה שווה ל-8, וגם זאת לא התשובה. 3 כפול K ייתן לי 6, וגם זאת לא התשובה. K ועוד 1 ייתן לי 3, וזאת התשובה. בסדר? מאוד קל ללכת פה לפתרון של הצבא, תשתמשו בזה, אבל חשוב מאוד שאם אתם משתמשים בהצבא, אתם צריכים לפסול 3 תשובות. כי יכול להיות שהצבנו מספר שהוא מאוד נוח, והוא הסתדר לנו עם יותר מתשובה אחת. אם זה קורה, אנחנו מציבים עוד מספר ובודקים את התשובות שנשארו לנו, מה מביניהם יהיה נכונה. בהצלחה!